שלום וברכה. אנחנו דיברנו בשיעורים קודמים על הצפייה והזיהוי, כיצד אנחנו נוהגים ביום יום, ולאט לאט התקרבנו להכיר גם את חלקי המערכת האישית יותר מקרוב. הספקנו להכיר איך אנחנו מקשיבים ואיך אפשר להקשיב, והספקנו להכיר איך הלב מגיב, מה סוגר אותו, מה גורם לו להיפתח. למדנו חלק שאומר, בקצרה, כשלב משתחרר ממיצרו, חוזר לנתינה. נתינתו, שמחתו, זה מהות הלב. שמחה ונתינה. והשאלה היא, למה אנחנו כל כך מתקשים להיות במקום הזה? אז על זה נדבר בשיעורים הבאים. כרגע אנחנו נצפה על חלק נוסף במערכת, שזה חשיבה של האדם. אנחנו חושבים על אלפי מיליוני מחשבות עוברות לנו בראש, ולכמה מהם אנחנו שמים לב בחלק קטן קטן מאוד מהם. ובכלל, מי שם לב למה הוא חושב? כאילו המחשבות הן זורמות מעצמם. זה לא אני מתכנן אותם ומכוון אותם, אלא הן נמצאות ומתרוצצות. אנחנו נלמד להסתכל על המחשבות שלנו ולזהות בתוכם כל מיני סוגים של חשיבה. יש, למשל, חשיבה שהיא כמו חוזרת על עצמה, בוחשת, טוחנת. לא יוצא כלום, חושבים על אותו עניין, מה אני אעשה, אני אגיד ככה, הוא יגיד ככה, אני אגיד ככה, הוא יגיד ככה, ובסוף לא יצא שום דבר, לא אני אמרתי ולא הוא אמר מה שחשבנו. העיקר זה נטחן כמה שעות במוח. יש חשיבה שהיא קופצת. חושבים על זה ועל זה ואחר כך זה, נזכרים בזה. הרבה דברים יש לעשות. חשיבה מאוד נפוצה בין אמהות ועקרות בית. ויש חשיבה יצירתית שבונה דברים על פי סדר מסוים, על פי השראה, על פי חוכמה, על פי בינה. בקיצור, יש לנו הרבה מאוד אפשרויות של חשיבה. מה קורה רוב הזמן? לא אנחנו מחליטים על לחשוב, אלא המחשבות כאילו מחליטות אותנו, לא אנחנו אותן. זאת אומרת, אם אני אגיד את זה באיזה משפט כולל, אם אדם לא עסוק בלייצר מחשבות טובות, אז מחשבות לא טובות עסוקות בו. ככה זה. תנסו לשבת רגע בלי לחשוב על משהו יצירתי, תראו איך מיד מיד מגיעה מחשבה מורידה. מיד מיד מגיעה איזו מחשבה מחבידה. זה פשוט. אז אנחנו עכשיו התקרבנו גם להכיר עוד חלק במערכת שנקרא המחשבה שלנו. האם בן אדם יכול לשלוט במחשבות שלו? האם השלט הזה של להעביר מחשבה למחשבה יכול להיות בידינו? התשובה היא כן, רק צריך לרצות. כשאדם לא בהכרה ולא רוצה, אז בוודאי שאין לו שליטה, הערוצים זזים לו לאן שהם רוצים. הדבר האחרון שיש לנו להכיר במערכת, והיום אנחנו לא נתעכב עליו, אלא נדבר עליו בעתיד, הוא הרצון. זאת אומרת, בתוך המערכת שלנו אנחנו לומדים על ארבעה דברים עיקריים. המחשבה, רגש, הקשב והרצון. על שלושת הראשונים יש לנו כבר איזה זיהוי, איזה צפייה, איזה נקודה שאנחנו דרכה מסתכלים עליהם. על הרצון נצטרך ללמוד לאט לאט, אבל בשלב ראשון לראות אם מתעורר בנו רצון באמת לעשות איזה שיפור בחיים. זאת היא העיקרות הראשונה שלנו עם הרצון ההכרתי. אם מתעורר הרצון באמת להיות אדם יותר רגוע, יותר מאוזן, יותר שקט, יותר יצירתי, פחות מופעל, יותר שולט בתגובות שלי, אם מתעורר הרצון הזה, אז זה נקרא רצון הכרתי. את יתר הרצונות אנחנו נברר לאט לאט. אז עכשיו נשאלת השאלה,
איך הגענו עד הלום? איך הגענו למצב הזה שבן אדם, כולנו ברוך השם למדנו, אינטליגנטים וקיבלנו חינוך ואפילו רוחניות, ואיך הגענו למצב כזה שאנחנו לא מכירים את עצמנו, לא מכירים את המציאות, ואין לנו שום שליטה במצב. לא בתגובות שלנו, לא בהתייחסות שלנו לדברים, ואדם רוצה ללכת לישון בערב, מטרידים אותו 1,000 טרידות בראש, הוא לא יכול להיפטר מהם, הוא לא יודע מה לעשות איתם. זה נראה לו שזה מחויב המציאות שיהיה ככה, וכן הלאה. איך הגענו למצב הזה? אנחנו נלמד בשיעורים הקרובים להכיר את ידידנו, שכרגע הוא עוד אויבנו, אבל בסוף נראה שהוא לא כל כך נורא, שיש לו שם כללי שקוראים לו העומס. העומס הוא כל המוצרים שאנחנו משתמשים בהם בשביל להרגיש על הפנים. אז בעזרת השם, כשנכיר אותם, גם נבין שהם לא כל כך חזקים ואפשר אחרת. אז אני מברך אתכם שיהיה לכם שבוע ללא עומס, אם אפשר.